כשבבוקר קמנו לא היה חשמל וגם לא היו מים. אבל אני יורדת למטה, ורק פה היה חשמל, זה לראות את בורא עולם בכל פיסת אמת, טבע, מציאות. בטוח, מתחילים. לא אצל כולם הדברים נעשים בכזאת קלות ובכזאת טבעיות. לפעמים הדבר הקדוש הזה של ילודה דורש מאמץ אחר. שלום שרה מבוני עולם. שלום וברכה. ושלום עדי גולד, מנהלת הקליניקה של דוקטור ערן גולד. בואו נדבר על הרגע שבו צריך את פלן בי, את הפתרון שעולם הרפואה נותן כדי לשמור על הדבר הקדוש הזה שנקרא ילדים, ילודה ושמירה על התהליך הזה. מה בעצם קורה כשילדה, נערה, רווקה, אישה, הולכת ומתבגרת וכוח הילודה מבקש תשמרו עליי? קודם כל, כוח הילודה מתחיל בגיל מאוד צעיר לבנות שמתחתנות מוקדם, שזה רובם הגדול. ואז אם את נשואה שנה, שנתיים, היום זה פחות, פעם היו מחכים שנתיים, היום שנה כבר, זהו, אי אפשר להחזיק יותר מעמד. ואז בעצם פונים או לארגון בוני עולם כדי לדעת מה לעשות ואיך להתחיל, או ישירות לרופא. כשפונים לרופא נשים רגיל מקופת חולים, הוא לא יודע לתת את המענה של הפוריות. הוא נותן קצת בדיקות, זה לא מענה מושלם. יש בעיה בפוריות, צריכים ללכת לרופא של פוריות. אי אפשר ללכת לרופא נשים רגיל, שעושה ביקורות הריון ודברים יחסית פשוטים, ולבקש ממנו פוריות. אז הדבר הראשון שבעצם אנחנו עושים, זה אומרים איזה בדיקות עשית כבר, וגם תוך כדי השאלה את יכולה להבין גם קצת לאיזה כיוון הבעיה הולכת. דבר ראשון, תחפשי רופא של פוריות. אנחנו כמובן ממליצים, יש רופאים שאנחנו ממליצים, בדרך כלל שמתחילים עם הרופאי קופת חולים. הבעיה צצה עם הזמן, ככל שהיא מתחילה, כדורים וזריקות, ואז אנחנו מפנים הלאה לרופאים היותר מומחים שמתעסקים אך ורק בפוריות, והם יודעים לתת את המענה הרבה יותר טוב. עדי, בעלך, דוקטור ערן גולד, ואת, ואני חושבת שמה שמיוחד בכם זה שאתם נותנים מעטפת משפחתית כזאת. זה לא רק דוקטור גולד מחכה בקליניקה, זאת גם את. מה, ותכף ניכנס למשפך שילך וייתן יותר ספציפיקציה לרווקות המבקשות לשמר את כוח הילודה שלהם. מה הדבר שאת מרגישה שכשבאים לבקש עזרה בילודה, שהיא לא באה בדרך טבעית, מה הדבר הרגשי שאישה זקוקה לו? קודם כל, באמת, כשנשים מתקשרות אלינו, היא מגיעה אליי, ומצורך איזשהו צורך שזיהינו, ואני זיהיתי ושמתי לב ככה כשבעצם דוקטור גולד התפתח, ואת יודעת, התמחה יותר ויותר בתחום הפריון. ממש זיהיתי את הצורך של נשים לבוא בצורה גם דיסקרטית, גם אישית, גם פרטית, לקליניקה שהיא יותר קטנה, יותר מכילה. ובאמת, מאחר ודוקטור גולד כל כך עסוק, ועובד, את יודעת, באמת זה בעבודת קודש. אבל אני נכנסתי לתמונה, והרמתי את כל הנושא הזה של הקליניקה, בשביל לתת להן מענה אישי, פרטי שלי, בליווי שלו, לכל מה שהן צריכות. ואני באמת חובה נשים שהן ככה מתקשרות ואומרות, וגם כותבות לי לפעמים בכל מיני אפיקים, אני חייבת ילד עכשיו, אני לא מצליחה להיכנס להיריון, תעזרו לי. פחות לפעמים, ואני באמת, כאילו, אני נמצאת שם, יש לי את הזמן, יש לי את הרצון, ויש לי את היכולת לעזור, להקשיב, וזה הצינור הזה שנייה לפני שהיא מגיעה לבדיקה, או את בטוח יכולה גם להתחבר לזה, הן פשוט, הן מאוד לחוצות.
הן מאוד לחוצות, והן ישר גם אומרות לי, לא רגע, אבל בלי הורמונים, לא רגע, אבל ישר ישלחו אותי להפריה, אבל ישר... וגם אם זה שימור. בואו נדבר על שימור. כי זה חשוב לנו. זה בדיוק מגיע לשם. גם שם יש פחד. תסבירו. פחד לבד. הנה, אני חושבת שגם שרה יכולה להתחיל... בנות מתקשרות אליי. אגב, אני עונה ל-150 שיחות ביום, ורק בפוריות. זאת אומרת, יש ימים שאני כבר ממוטטת מהשיחות, אבל באמת זה בגלל שאני באה מהמקום שאני הייתי בו, אז אני נותנת את כל כולי בכל שיחה. אז כשמתקשרת רווקה ואומרת לי, ובשביל מה אני צריכה לעשות, ומה אני צריכה להכניס את עצמי לכל הדבר הזה? אז אמרתי לה, את עושה ביטוח חיים, ביטוח לרכב, ביטוח בריאות, זה ביטוח. כל ביטוח שאנחנו עושים, אנחנו מתפללים לא להשתמש בזה. לך יהיו ביציות מוקפאות, וזה יהיה הביטוח שלך. את תתחתני בעזרת השם מהר, נגיד עכשיו את בת 38, נגיד שתתחתני בת 40, ותיכנסי להיריון טבעי. אבל השני, יכול להיות שכבר לא כל כך מהר יבוא. והשלישי אולי לא יבוא, כי את כבר תהיי בגיל... יש לך ביציות מוקפאות? יש לך ביטוח. תסבירו לנו... את יכולה להשתמש בזה. תסבירו לנו מה זה בעצם אומר. זאת אומרת, למי שנוחת אל תוך הרעיון הזה כמו מהחלל עכשיו. מה זה אומר הקפאה, שימור? מה אנחנו בעצם אומרות כאן עבור אישה? הביצית ככל שהיא יותר צעירה, יש לה אפקט יותר להצליח, לשרוד, להצליח, להיקלט, ובעזרת השם גם ללדת ילד. כל הסיפור בעצמו של האפקט, זה שהן צריכות לעבור בדיקות ראשוניות. זה לא נעים, זה לא נעים לאף אחת, בטח לא לרווקה. צריכות להתחיל להזריק לעצמם זריקות. שוב, זה לא דבר שנעים לאף אחת. וגם את עושה את זה לבד, זה לא שאת עושה את זה עם הבעל. את עושה את זה לבד. אז אנחנו... המעטפת, אנחנו זה לא רק אני, אנחנו עוטפות אותם, אנחנו עוזרות להם, אנחנו שומעות אותם. אני אישית גם פעמיים בשבוע נמצאת בבתי חולים, אז אני גם, אם זה נופל להם על היום שלי, הן מאושרות, כי אני ממש, ואני גם מביאה בבוקר איזה שוקולד, איזה משהו, או איזה כוס בהצלחה. כאילו, אנחנו איתך, אנחנו לא... את לא לבד. את לא לבד. זהו, זה משהו שצריך אבל כן לדייק אותו, כי באמת יש המון תחושת לבד סביב התהליך הזה, להבדיל מנגיד זוג שעכשיו מנסה להביא ילד, אבל הם ביחד והם באים ביחד, ומשאת נפשם של והוא מלווה אותה והם נכנסים ביחד, ובכל זאת, וגם שניהם לפעמים מדברים איתי, וגם עם דוקטור גולד, אבל בסוף שאני נתקלת בנשים שמתקשרות, וזה קורה היום יותר ויותר. לבד. גם הלבד, גם תחושת הלבד, וגם ההחלטה הזאת לצאת לתהליך הזה. עכשיו, חוץ מכל התחושות שמלוות את זה, יש לזה גם היבטים כספיים שהן צריכות לקחת בחשבון, נכון. וזה גם משהו שצריך לציין אותו. דברו איתי, בואו לפי הסדר, על רגע ההחלטה. זאת אומרת, בחורה מרגישה שהיא ניסתה והיא משתדלת והיא נפגשת, כן. ועדיין לא מגיע האביר הצדיק על הסוס הלבן. והיא מבינה שהגוף הולך ומקבל בלי מאופן היותנו חלק מטבע, ויש אפשרות שהרפואה נותנת וההלכה גם. כן, כן. זה אנחנו בזמנו ניגשנו לרב שטיימן, המנהל של בונה עולם, וגם אני הייתי, הוא אמר לפרסם את זה, לא בעיתונות, כי ילדים קוראים עיתונות, אבל בכל מקום שבנות נפגשות, יש מפגשים של בנות, אני נסעתי פעם ליבניאל ופעם לפה ושם, וסיפרתי את זה לבנות שהיו שם, את כל התהליך, ומאוד התעניינו, ונהיה מזה הרבה, חלק מהבנות האלה עשו שימור פוריות, חלק מהם גם התחתנו, חלק מהם גם ילדו, כאילו ממש אמרו איתי כבר על קשר, כי הייתי איזה חלק שדחף אותם לכל הסיפור הזה. והרב שטיינמן נתן את ברכתו? כן. אני מרגישה שלפעמים זה גם תהליך פותח, כאילו הרבה פעמים שאת מגיעה לאיזושהי החלטה, שאת הולכת ועושה את זה, משהו קורה. ופתאום את מכירה מישהו. נכון. וזה כאילו, את לא יכולה להסביר את זה, אבל ברגע שמישהי שלמה עם משהו, עכשיו תראי, באמת, אני לא מתיימרת להיות בצד הזה, כי אני לא הייתי שם. זה רק מתחושות שאני מקבלת ומשיחות עם בחורות, בנות, צעירות שמתקשרות עליי, וגם הן צעירות, אבל הן כבר לא כל כך צעירות, ואת כן מתחת ל-40, אבל את כבר 38, את לא 32, והן כבר רואות את החברות, מתחתנות, עושות ילדים, זה מאוד קשה, גם קשה לי לדבר על זה, כי אני חושבת שזה לא יישמע שיפוטי, שזה לא יישמע איפה אני לעומת כולם, אבל זה נמצא שם. זה נמצא שם, אבל אם את מקבלת את ההחלטה, אז אני חושבת שמשהו קורה.
משהו קורה. משהו קורה, פתאום תכירי, פתאום, בדיוק. תמיד נשארתי איתם בקשר, זה מצלצלות, התחתנתי, מצלצלות, אני גם נכנסתי להיריון טבעי. ואז יש לך גם עוד ביציות. ואני מאושרת בשמחה, לפעמים אני אפילו לא זוכרת אותם. כן, אז זה לא משנה. כן, זה תהליך. התהליך, כי כאילו יש משהו בתהליך. היא רוצה להיות אימא. שזהו, עכשיו, זה משהו שאני רוצה שנייה לדבר, בגלל שאנחנו גם נשים עם יראת שמיים, להבין איפה האמונה נמצאת כאן בתוך המטריה הזאת, כי כאילו עד הרגע שבו בחורה מחליטה לעשות את התהליך הזה, שהוא בעצם התערבות רפואית, זריקות, הורמונים, שאיבה, הקפאה של הכלי הזה, שהוא כלי מחזיק ברכה של ילדים, אבל עד אותו רגע הייתה באמונה שהיא תהיה כמו ברגיל, שהיא תתחתן, שהתהליך הזה יעשה בתוך הגוף, בשקט. פתאום יש משהו בואו נעזור, באמונה. האם זה סותר אמונה? האם זה סותר המתנה רגילה? זאת האמונה בעצמה. כי אם אנחנו מאמינים שאנחנו רוצות להיות אימהות, אבל כרגע מסיבות גם שממיות, זה גם אמונה, לא הגיע הבחור שלי, אבל אני יכולה לעשות משהו כדי להיות אימא בעתיד. אני שומרת על זה, זאת האמונה. מי שעושה את זה, זה אישה מאמינה. הלא מאמינות לא עושות את זה. נכון. וגם אני יכולה לציין שאני נתקלת בהרבה נשים שהרי יש טווח גיל לשימור. זה בין גיל 36 ל-41 אם אני לא טועה. גם יותר צעירות, 34, כן, עד 41 אבל יש אפשרות לשמר. ואני ממש נתקלת בנשים שממש דקה לפני פתאום מתעוררות והן נהיות בנות 40. יש להם אני לא יודעת אם את נתקלת גם. בדיוק, אבל הן עדיין הולכות לתהליך הזה. וזה גם, זה ממש גבולי. אני חייבת להגיד לכם שהפרק הזה בפתוח התעורר והתבקש על ידי פניות אינסוף של רווקות שכתבו לי במייל, תעוררו, תגידו, נשים מפסידות את הילדים שלהם בגלל שהן לא מספיק יודעות על זה, והן שולחות לי תמונות של תינוקות ושל ילדים שנולדו חלקם כתוצאה מהתהליך הזה וחלקם כתוצאה מחתונות. זה לא תהליך שמבטל חתונה או תחליף. ויש לי כאן רווקה צדיקה בשם אליאנה, שפגשתי אותה בירושלים בהרצאה שנתתי לרווקות, והיא כתבה שיר על התהליך הזה שהיא עשתה, כי זה פותח פתח גם בשיח שלנו עכשיו, שאני רוצה שניגע בו, למשהו רגשי מאוד בתוך הדבר הזה. אז אני רוצה להקריא את השיר הזה, כי הוא התחלה, התהליך הזה הוא התחלה של בעצם סוג של הריון ולידה בפני עצמו. שזה מקסים, בטח מי שאוהב להיות אימא. אז היא קראה לזה, אליאנה, עשתה את התהליך מאושרת, רגועה, שמחה. היא קראה לשיר הזה ילדי שרבוט. ילדיי שיגיעו הם השירים הכי צלולים שאשיר. הם המילים הכי יפות שאכתוב, והטקסט הכי מדויק שאזקק. קסם. ובינתיים האוויר לדף, רצונות, חלומות וכמיהה, צחוק ילדים, אכפתיות ורוך, רצון להיטיב ואהבה, כמה אהבה, ועד שאחבוק את מסעת החיים בין ידיי, ואלחש, ברוכים הבאים ילדים שלי, עד אז אהיה טיוטה של אימא. וואו, חזק, חזק. וואו. נכון? כי יש משהו שמתחיל התהליך הזה, גם אם את רווקה, להתעסק עם הגוף שלך, עם ספירת ימים, עם תרופות שמעודדות ייצור של אופציה, של כלי שיחזיק ברכה תכף, את כבר מתחילה להתעסק עם אימהות עוד לפני שרה, איך החברה מגיבה על זה? כיום אני חושבת שהחברה מגיבה על זה מצוין. הבנות בינן לבין עצמן אומרות אחת לשנייה, תראי, יש את הבנות שמתעקשות וחושבות שזה לא ההשתדלות. הרבה אגוזים קשים כאלה פיצחתי והבאתי אותם, וחוץ מתודה לא שמעתי משהו אחר. כי זה באמת תהליך שאם את מסבירה אותו טוב, ואם את מבינה אותו טוב, זה תהליך לגמרי של אמונה, של השתדלות, שכמו שכל דבר אנחנו משתדלים בו. אז
אז בזה שזה הדבר הכי חשוב לכל אחת, באשר היא, שיהיה לה ילד, שיהיה לה המשך, זה פשוט מופלא. היום אני חושבת שכשהתחלנו זה היה משהו בטאבו כזה סגור, ולאט לאט את ראית איך שזה נפתח, ואיך שעוד בנות באות ועוד בנות באות, וזה... ואפילו מפטפטות על זה בינם ובין עצמם. נכון. אני חושבת שגם בתהליכי IVF וגם בתהליכי שימור פריון שעכשיו מדברים עליו יותר ויותר. יש היה איזשהו כזה טאבו בזה. זאת אומרת, נשים התביישו. אני חווית בושה. אני לא סיפרתי לאף אחד עד ששימי שלי לא נולד. אנשים לא משתפים. לא סיפרתי תגידי לנו הפריה. אוקיי. אני אסירים הפריות ולא סיפרתי לאף אחד חוץ מההורים שלי ובעלי, אף אחד לא ידע שאני עושה הפריות. יש בזה מין תחושה של בושה, כאילו מה לא טוב בי, מה לא... שוב, אנחנו חוזרות... כישלון. גם בשימור פריון וגם ב-IVF את מרגישה שהגוף אולי בוגד בה עכשיו, ספציפית ב-IVF אולי כן, אבל בשימור יש גם תקלות בדרך, זאת אומרת, זה לא תמיד ורוד, צריך לדבר גם על זה. לא תמיד יש ביציות, אני חושבת שאת יכולה להוסיף כאן עליי, לא תמיד זה מצליח, לא תמיד יש ביציות כמו שמצפים, לא תמיד... כן, יש לכם אכזבות, וגם על זה צריך להגיד, זה לא תמיד ורוד, זה באמת לא תהליך שהוא כזה קל, לכאן ולכאן, ואני חושבת שדווקא הפתיחות, לדבר על זה, להכיל את זה, עזבי אותי, כאילו שהן מתקשרות אליי, פונות אליי, באותו קו אני לוקחת את שרה, שהיא מקבלת את אותן שיחות, היא מכילה יותר, היא מדברת עם יותר, זה ממש ארגון. מה את רואה מגיעה בנקבה? כן. בחורה, לעשות את התהליך הזה, או גם אישה נשואה, מה הן הכי צריכות, מה יש הכי חשוב לתת להם? אני בעיקר חובה חשש, ובאמת מין חוסר החלטיות לעשות את השלב הזה. כלומר, הן מתעניינות, הן עוד בודקות, הן צריכות עוד, זה כמו, לא ליד חם, את מבינה, זה קצת נורא לקרוא לזה ככה, אבל בעצם עוד שיחה, ואז אני חושבת שבכלל המפגש הראשון עם הרופא זה בעיקר קבלת מידע. בעיקר תמיכה ושיחה, ויש המון ברפואת נשים, ואני חווה את זה גם אצל דוקטור גולד, זה המון שיחות, זה המון פסיכולוגיה, זה המון, אפשר לשבת שעה עם בחורה, אפילו שעה וחצי, זאת אומרת, זה תורים ארוכים, זה ייעוץ, ולא כי זה, שואלים אותי, רגע, אבל מה זה ייעוץ? זה בדיקה, זה ייעוץ, זה תור, זה ייעוץ, זה תור, תקראי לזה איך שאת רוצה, את באה לקראת משהו גדול, את תקבלי את כל הזמן שאת צריכה, וזה לא, בדיוק, וזה לא דווקא... כי דוקטור גולד הוא אנושי, אני מכירה אותו לא אישית, אבל אני רואה איך הוא מתייחס, ואיך הוא מדבר, אפילו שלום לבנות של המעבדה, זה כבר, יש כאלה שלא אומרים לנו גם שלום. צריך שנייה להתעכב שם, ואני גם אומרת להן, תבואו רגועות, תבואו עם זמן, אל תבואו לחוצות, לפגישה. תנו את המקום שאתן צריכות לסיטואציה הזאת, כדי לקבל גם את כל המידע, גם להתלבט, בדרך כלל זה לא נגמר בתור אחד, הן צריכות שנייה לחשוב, הן צריכות לחזור אליי, הן צריכות... מה הכי מפחיד אותם, עדי? שזה לא יצליח. וגם יש לי שמאוד מפחדות מהזריקות. הזריקות, כן, אבל... אז התהליך עובד הרבה שלא יצליח. המשמין זאת שאלה משמין, הורמונים, אני עצבנית, אני זה, אני יכאב לי, איך עושים את זה, אבל גם אם זה לא יצליח. כן, אם זה לא יצליח. אם זה לא יצליח. זאת אומרת, התאמצתי וזה לא יצליח. ולא יצא לי, ולא יצליח, ולא יהיו לי ביציות טובות, ולא, במה יהיה. והרבה שאלות. שרה, מה בעצם מזריקים לגוף של האישה כדי שהתהליך יצליח, שהוא יהיה בשיאו? מזריקים הורמונים, וכל יומיים 3 בודקים, ואז רואים אם כדאי להגביר או להמעיט. מזריקים בבטן? כן. בבטן. היא אמורה להזריק לעצמה, אבל יש הרבה מפחדות שבאות אליי ואני מזריקה להם. סתם כי בן אדם לא אוהב לדקור את עצמו. ואז לפי... כמובן זה הרופא אומר, מה להמשיך או להוריד טיפה מהמינון, כדי שלא תהיה מוצפת באיזה 30 ביציות, שזה מסכן אותה. הזריקות וההורמון הזה, זה גונדוטרופין, הוא בעצם מייצר בוסט לתוך הגוף של האישה, מעורר את השחלה. מעורר שם את כל העניינים, כדי שכשיבואו, תכף תסבירו לי על השאיבה עצמה, זה נעשה בהרדמה? כן.
והיא תהיה יותר יעילה, זאת אומרת, אז בהתחלה זה זריקות לבטן לפי כי הגוף מינון. מייצר ביצית אחת, ואת רוצה לשמר כמה. אז את רוצה כמה ביציות, לא רוצה אחת. ותתחמו לי שנייה את זה בזמן, זאת אומרת, מהרגע שהגענו לייעוץ, ואנחנו מחייכים ומסבירים את התהליך, מהרגע שיתחילו להזריק את הזריקה הראשונה, עד סוף התהליך, כמה זמן לוקח? 10 ימים, 12 יום, 14 יום. יש לך 2 סבבים לרוב, כן. וחודשיים גג, את כבר אחרי הכל. אז אמרנו זריקות של ההורמון. בדיקות כל יומיים 3. בדיקות דם. לראות ביוט. לראות, כן. כאילו אדם קולט את המסר של כל התהליך שם, ואפשר דרכו לדעת. כן. וגם אולטרסאונד. אולטרסאונד שגם רואה את התהליך מבחינה ויזואלית, ואז נקבע יום, והבחורה מגיעה אל בית החולים, ושם בעצם מרדימים הרדמה. מלא? כללית קלה. לא, זה לא... לא כמו של ניתוח או משהו כזה. לא, הן לא מונשמות, לא שום דבר. אוקיי, ואז בעצם מזריקים מזרק ושואבים החוצה את הביציות. איפה שמים אותם? זה עובר למבחנה, מהמבחנה למעבדה. המעבדה שמה את זה בתוך צלוחית, מסתכלת במיקרוסקופ. ביצית זה משהו שזה נקודה בעט שאת לא יכולה לראות בעין רגילה, והן לוקחות את הביצית, ויש צלחת מיוחדת שמחכה לביציות עם חומר מיוחד שמשמר אותם. שם אנחנו נכנסות בתור השגחה. אנחנו גם ראינו את האישה כשנכנסה, אמרנו לה שלום, היא ראתה אותנו, אנחנו ראינו אותה, ראינו שהכל נקי, אין פה שום דבר מאישה אחרת, ואנחנו עם השם שלה והתעודת זהות שלה, ואנחנו מסמנים. מה מסמנים? יש דף של הגברת, אז אנחנו עושים חותמת של בונה עולם, ויש לנו עוד איזה מקדם הגנה, ואנחנו כל הזמן איתם. זאת אומרת, כשעובדים עכשיו עם הביציות של אותה הגברת, אנחנו יושבים בעצם, נגיד אם היא יושבת פה, אני יושבת פה. אני רואה הכל, אני רואה את חדר ניתוח, אני רואה את המבחנות מגיעות, אני רואה אותה שמה בצלחת, עד הסוף שהיא גומרת לספור ולשים ולהעביר לאן שהיא צריכה להעביר, אני כבר קובעת לה לאיזה מקום להכניס את זה. הם נתנו לנו מקומות בתוך האינקובטור שאנחנו יכולים לנעול ולסגור. אז אני שמה את המדבקה, חותמת של בונה עולם, ברגע שהיא שמה את הביציות, אני נועלת, כי אני לא חייבת לשבת להם שם על הראש, הם רוצים, נגיד, לקלף את הביציות בעוד שעה. זה לפי החוק צריך, כאילו, שעה ואחרי שעתיים להקפיא. זאת אומרת, יש דברים שהם, יש להם איזשהו סדר מסוים. אז בהקפאת ביציות זה מה שעדיף. זה קורה שזה קצת פחות, קצת יותר, אבל... זה מדהים. כאילו, זה מאוד מרגיע. שמישהו שומע, שלא יהיו טעויות שאנחנו שומעים עליהם, וכל מיני של מי אלה ושל מי אחרות. המידע הזה. נכון. מידע מאוד מעניין. עדי, את יודעת, אפשר לתאר את כל התהליך הזה כל כך מבחינה רפואית, כימית. נכון. אבל אני פוגשת בצד האנושי, אישי, אפילו אני מעיזה ואומרת אופיי, לשון אופי, כל כך שונה כל אחת והאופי שלה. זאת אומרת, פגשתי בחורה שבלילה נסעה לאיפה שהיא יודעת, שאת מתארת שרה, איפה נמצאות ביציות שרק יצאו ממנה זה עתה, שהיא עדיין נגיד בת 32 ויום יבוא ויש שימוש בזה, והביצית יצאה ממנה כשהיא הייתה במצב של אופי מסוים, מצב רוח מסוים, אהבה לדברים מסוימים, והיא עומדת מחוץ לבית החולים, והיא מתפללת על הילדים שלה, שנמצאים עכשיו בתחילת המסע שלהם, כאן בחדר הזה, וזה עושה משהו רגשי, שמביא אחר כך גם לפעמים אופציה יותר גדולה של חתונות, כי כבר יש לי את הדבר הזה בצד. אתם יודעים, תמיד מדברים על זה שנשים נשואות ילדו אחרי שנים שלא יכלו ללדת, בגלל איזושהי סיבה, אימצו ילד, המון, גם כאן בפתוח וגם בכלל בעולם, ואז אחרי האימוץ של ילד אחד, פתאום משהו קורה לאישה, היא עסוקה בטיפול בילד, היא שמחה, היא מאושרת, היא מלאת נתינה, ואז היא בעצמה מביאה באופן טבעי ילדים לעולם. לי יש לזה הסבר אחר, אבל... ספרי לנו עלייך. אני שמעתי הרבה כאלה. נכון. כן, לא, אז מתי שמעת ההסבר? אז אני אסביר, כן. אני התחתנתי בת 18, בגיל 20 לא נכנסתי להיריון, בזמנו אמרו לחכות 2, חיכינו בסבלנות, נהנינו מהחיים, כזוג צעיר, כלהכיר, כלהיות הרבה ביחד. לחזק את הקשר. כן.
וכשהתחלנו את התהליך, זה גם לא בשנים האלה, זה שנים שמדדו חום וחשבו שהילד יבוא מהמד חום. והטיפולים לא היו עוד קיימים, ובסופו של דבר, אחרי שהלכתי כל הפרופסורים הכי גדולים של התקופה הזאת, אז אמרו, צריכים לעשות צילום רחם, ואז התגלתה הבעיה הבאה, שהחצוצרות שלי חסומות, לא היה אז דברים לעשות, הכניסו אותי לחדר ניתוח, פתחו לי את הבטן, כדי להראה כמה זה אבסורד, ופתחו לי את החצוצרות. עברה שנה, ולא נכנסתי להיריון, אז אמרו, טוב, אז צריך לבדוק שוב את החצוצרות, אז בדקו שוב את החצוצרות, והן שוב היו חסומות, ואז כבר דיברו שבארצות הברית, או לא, באירופה זה התחיל, יש טיפול עוקף חצוצרות, שנקרא IVF, וזה בדיוק מתאים לך, כי לך יש בעיה בחצוצרות, יגיע הטיפול הזה, בשבילך זה הפתרון. אז ישבתי וחיכיתי, אפילו טלפון בבית לא היה תשתית באזור שלנו, הייתי יורדת פעם בכמה חודשים לטלפון הציבורי, מצלצלת למרפאה, הגיע כבר, לא הגיע, עד שפעם אחת כן הגיע, קבענו תור לרופא והגענו. הגענו והוא הסביר לנו את כל התהליך. עכשיו זה נראה כמו שעכשיו אני אומרת לך, בואי תשים לירח, זה היה נשמע משהו הזוי בכל צורה. הבנו מה שהבנו, הלכנו בזמנו לרב אוזנר, ואנחנו מגמגמים את מה שהבנו. אבל הרב אוזנר לוקח דף ורושם את כל השאלות שיש לו. לא היה פקסים, לא היה פלאפונים, לא היה כלום. עד איזה שנה אנחנו מדברים? 83, 4. אימא'לה. אני נשואה מ-79, כן? וואו. ואז... הייתי בת 13. אני לא רוצה להגיד לך. אני נולדתי ב-82. הנה היא באה. כן. ואז לקחנו את המכתב לפרופסור, פרופסור משיח, והוא קרא את זה בשיא הרצינות, וענה תשובות, והסביר את התהליך. הלכנו עם המכתב לרב אוזנר, ככה העברנו מכתבים פעמיים או 3, הוא הבין את התהליך ונתן לנו היתר לעשות את זה, אישור לעשות את זה. אז אני בבני ברק הייתי הראשונה שעשתה הפריה. באסותא לא היה איפה שהיום ברמת החייל, זה היה ב4 ארצות. קלאסי. נפתח שם בינואר. אבא שלי ובעלי נולדו שם. כן, נכון. נפתח בינואר המחלקה, אז אני במרץ כבר עשיתי שם את הטיפול, ובטוחה, מה זאת אומרת? נתנו לי איקקלומין וחוריגון שהיה בזמנו, 2 ביציות, 2 עוברים, מכניסים לרחם, ולי יש תאומים, כאילו מישהו יכול להתנגד, עוברים אז על חיקור רק 10 ימים, עושה בדיקה, שלילי, מה? כאילו לאן הם הלכו, מה עשיתי להם, מה הם עשו לי, מה קרה? כאילו, את החלק הזה, הם אמרו שיש לזה רק 25% הצלחה, אבל אני שמעתי הצלחה, אני לא שמעתי אחוזים. זה משבר ברמות, זה כמו שלקחת אותי לבניין הכי גבוה, זרקת אותי, ותמשיך לתפקד. עכשיו את חתיכות קטנות נשבר, ואת צריכה מחר ללכת לעבודה, ואת צריכה להמשיך את החיים שלך, כי זה עולה המון כסף, והכל פרטי. בזמן הזה לא היה שום השתתפות מקופת חולים, הכל, זה כל סיבוב כזה, בזמנו חיינו בדולרים, לא יודעת מי זוכר את זה, אבל זה עלה כל סיבוב $3,000. זה יותר ממה שהרווחתי אני בחודש. אני עם בעלי, כמובן שהיה לי פשוט צ'קים של אבא שלי חתומים, והיה אומר רק תגידי לי את הסכום ואת התאריך, אבל הוא היה באמצע לחתן ילדים, ואני התביישתי לרשום, אז רק אם נתקעתי, אבל נתקעתי, אז הייתי... לקחתי מאבא שלי. ואז אמרו, כן, זה קורה, זה 25% הצלחה, וככה המשכתי, ונפתחו מקומות ציבוריים, שזה לא עלה כל כך הרבה כסף, מבית חולים השרון, לתל השומר, לאסף הרופא, להדסה עין כרם, ממקום למקום. והשנים חולפות. השנים חולפות, ואני עם ההורמונים כבר מביאה גם 20 ביציות ו15 ביציות, וכולם מופרות, והעוברים על הפנים. זאת אומרת, עד שלא נהייתי משגיחה, לא הבנתי למה אומרים לי עוברים לא יפים, אני לא מספיק יפה. נכון, זה באמת שאלה. זה ביטוי, העוברים מספיק יפה. ואז הבנתי שההתפתחות שלהם לא טובה.
אחרי שהיינו נישואים 11 שנה, הגענו לפרופסור שנקר בהדסה עין כרם, הוא אמר שאם עשינו כבר כל כך הרבה פעמים, צריך לבדוק מעבר. מה שהיה אז זה בדיקת רקמות. עשו לנו את הבדיקת רקמות, והוא אמר שאנחנו לא מתאימים. מאוד יפה. לא עשיתם דורש שרי? לא היה דורש שרי. אני בת 29, נשואה 11 שנים, ואנחנו לא מתאימים. ולא יהיה לנו ילדים ביחד. רק לכל אחד לחוד. אוי. טוב, חוזרים הביתה, בוכים, גומרים לבכות. אני דווקא מאוד נחמדה, בעלי כהן. אני מציעה לו להתגרש, גם לא אין בעיה. אז הוא אמר לי שאני האישה הכי לא מאמינה שהוא מכיר, כאילו שהוא הכיר נשים. אם הקדוש ברוך הוא שם אותנו ביחד, הניסיון הוא שלנו. לכאורה את אשמה. ומי שבא עליו ניסיון ועומד בניסיון, נעשה לו נס. ומי שלא, יבן מצולות. אז בואו נעמוד בניסיון, ובעזרת השם, הוא אמר, תראי שבסוף יהיה לנו ילד. כך הוא אמר, בסוף יהיה לנו ילד. מבינה אמונה של אנשים עם אמונה? ואז החלטנו טוב, ידענו שבמציאות לא יהיה לנו ילדים, אז נרשמנו לאימוץ. וחיכינו לה 7 שנים. קיבלנו אותה אחרי 7 שנים. אמרתי לכם, אם אתם מכירים מישהו שזכה במפעל הפיס, ואם אתם לא מכירים, זאת אני. זכיתי בילדה מדהימה, היא הגיעה אלינו בת 10 ימים, פרצה שמחה שאי אפשר להבין את זה, ופתאום אנחנו אבא ואימא, ובעלי שהוא לא בן אדם כזה שהוא מאוד בא כמה פעמים ביום הביתה, יצחק מה קרה? לא, לראות שהיא בסדר, מה חשבת מה אני אעשה לה? לא, היא בסדר, יופי, ברוך השם, רק לראות נשיקה, ממשיכים הלאה. כאילו, זה היה האושר הכי גדול. 5 חודשים עוברים, ואצלי, כמו שעון שוויצרי, תמיד כמה ימים לפני הזמן. אם צריך 28 זה נורמה, זה 24, 22. ולא מגיע. טוב, אבל יש לי כאבים. אני הולכת לרופא שאני עובדת, זאת אומרת לו, אולי יש לי ציסטה, כי אצלי לא יכול להיות שזה לא. וידעתי שהוא ישאל אותי, עשית בדיקת הריון, חשבתי לעצמי, המטומטם הזה, ישאל אותי, אתה יודע שאני לא יכולה להיכנס להריון, אתה יודע שהכל לא בסדר אצלי. אז אמרתי בבוקר, ליתר ביטחון, לפני שאני אגיד לו שעשיתי בדיקה אז. כמובן שהיה לי את הבדיקות העצמיות האלה, כי כל חודש הייתי חושבת שאני. אז בדקתי, וזה נשאר כזה בשירותי. אחת אמרו, עשיתי שבעלי לא יבוא ויראה את השטות הזו שוב. אז נכנסת 2 פסים, אני זוכרת את עצמי, פותחת עיניים, מסתכלת במראה, ואני אומרת, אני? כאילו, 2 פסים? זה יכול להיות? ופתאום ברגע אחד אמרתי, הקדוש ברוך הוא לא מעטל בי. יש פה 2 פסים, אני בהיריון. אני הולכת מצלצלת לבעלי, לא שלום, לא בוקר טוב, הוא היה יוצא כשהייתי ישנה, כי עוד הייתי עם רחלי, הייתי אחרי לידה, כאילו. אז הייתי עוד בחופשת לידה הזאת. אז לא שלום, לא בוקר טוב, יצחק אני בהיריון. טוב. עכשיו, לא, הוא אמר, כשהוא הגיע הביתה, אז הוא אמר שהוא חשב שסוף כל סוף מגיע לי להשתגע, כאילו אחרי כל מה שעשיתי, מגיע לי להשתגע. ואני על השולחן במטבח שמה את הערכה, 2 פסים, הוא אמר לי שטויות, זה טעות. אמרתי לו, זה לא טעות, הקדוש ברוך הוא לא מעטל בי, הייתי מזכירה של רופא נשים, היה לי הפניות, אני עכשיו רושמת לעצמי הפניה, תשמור על רחלי, אני הולכת לעשות בדיקת הריון. הולכת לעשות בדיקת הריון, חוזרת, הוא בטוח שירדתי מדעתי, אבל סופית. טוב, באותו יום הייתי צריכה לעבוד אצל הרופא נשים, ואז לרחלי היה בייביסיטר, והוא לוקח אותי, כמובן אמרתי לו קודם כל לעצור בה, אז לא יהיה טלפונים או אמצעים אלקטרונים, צריכים ללכת למכשיר ולהוציא. אני מוציאה, הבטא 456 ואני ביום 29. אני יוצאת ובעלי באוטו מסתכל עליו ואני עושה לו ככה. נכנסת לאוטו ואמרתי לו, יצחק אני בהיריון, הוא חושב שאני לא נורמלית, זאת אומרת לו, והנה התוצאה. אז בואו נלך לרופא, אנחנו הולכים לרופא, נכנסים אליו, תמיד היינו אומרים, תנחשים מבהיריון, מי עשה טיפול לפני שבועיים, מתחילים לחשוב וזה, הוא חושב, אני לא יודע. אני נותנת לו, לא יכולתי להגיד לו, אז שמתי את הדף, והוא קורא, כאילו, מבני ברק, ובסוף את השם.
הוא כזה פותח עיניים, והוא אומר, בוא מהר נעשה אולטרסאונד, נראה איפה זה מונח, הרי, כאילו, אתה לא יכול להיות שזה מונח במקום. כן, זה נכון. עם חצוצרות סתומות, בכלל. עושה אולטרסאונד, אני ביום 29, יש שק חלמון בתוך הרחם. וואו. מה עובר עלייך באותם רגעים? אני כתבתי את זה לילדים, כיומן להם. האושר והשמחה זה לא משהו שבכלל, גם אמרו שכשאני אהיה בהיריון, אז יש לי בעיה, בגלל שעברתי 5 ניתוחי בטן, אז יש לי בעיה ויש לי ספיקה בצוואר, ויש לי ככה, ויש לי ככה, ויש לי ככה. כשהלכתי לרופא ואמרתי לו, אמרו לי, בדק, אמר, לא יודע, הכל בסדר, עבר הריון כיפי, וילדתי כמובן בניתוח, וכשבעלי אמר לי, לברית, הייתי באם וילד, מה להביא לך לברית? אמרתי לו, תינוק ברחם. זהו, ויצאתי לדרך, הייתי אימא ל2 ילדים קטנטנים, שנה ובקושי חודשיים ביניהם, היה לי עגלת תאומים, בחדר ילדים הקטנטן, שידענו שיהיה לנו ילד אחד, כל הבית ענק, ורק החדר ילדים קטן, היה גם מיטה וגם לול, צפיפות אוכלוסין. הצלם שלנו בוכה. לא, אני. הצלם שלנו בוכה, כולנו יחד. כי עדי, הרגע הזה שבו אישה שכל כך רצתה ילדים, מחזיקה אותם ביד, זה הרי... אבל גם התהליך הזה שפתאום מגלים בתוך הבטן דופק, שדופק. ואת מבינה שבורא עולם אומר לך, קחי בובה, אני סומך עלייך. זאת נשמה יהודית שמתחילה כאן מסע. אני לגמרי מתחברת לזה, כאילו, פשוט ואני אגיד לך את הסיבה. הרי הבעיות לא נפתרו, נכון? נכון. אמרתם אני עשיתי משהו שהוא גם בחוג שלנו, משהו מאוד מאוד גדול. לקחת ילדה יהודייה ולגדל אותה בבית חרדי. אני אומרת, הקדוש ברוך הוא שילם לי מזומן ביד ומיד. כי זה היה כנגד כל הסיכויים. כן. וואו. לא, אני גם באמת, אני יודעת כמה זה קשה לנשים ולזוגות, ובכלל כל נושא הזה של הריון ולידה, שזה גם פרויקט בפני עצמו. באמת, כל מה שכותבות לי, וכותבות המלצות, ובאמת זה כבר האחרי, וגם על שימור פריון שהתחלנו עם זה. כל התודות, אי אפשר להסביר את התחושה הזאת כשאני יודעת שהוא שולח לי כזה תמונות באמצע היום של תינוקות, או יש לנו כבר כמה זוגות שהתחילו ספציפית בקליניקה שלנו שהיא קליניקה ביתית, כלומר זה באמת בוטיקי, זה קטן, אנחנו לא מעמיסים גם, יש המון עומס בלי קשר במהלך היום ובעבודה של שנינו, והתחושה הזאת היא שאתה עוצר רגע, אתה אומר רגע קרה משהו בעולם, נולד תינוק. זו תחושה שקשה לי להסביר אותה, אני גם מתחברת לזה ממקור אישי, כי אני בעצם נהייתי דודה לפני 3 ימים. שעה טובה, שעה טובה. ובאמת זה מאוד מרגש. אתה אומר, קרה משהו. משהו קרה. נולד תינוק. ועוד בתקופה כזאת. כן. קשה. וזה כל כך חשוב שגם לאנשי המקצוע וגם לאנשים שעוסקים כל היום בעבודה הזאת, כן. לא יקרו החושים. נכון. צריך להישאר אנושיים. כי כמה טכנולוגיה וניסיון של אנשים ביום יום, נשמה היא דבר חד פעמי כשהיא באה לעולם הזה, ואם לא נעצור ונייקר, אני תמיד מסיימת את השידורים שלי ברדיו במשפט אחד, שיש נשים שכותבות לי תודה, ויש נשים שאומרות לי קשה לי עם המשפט הזה, אבל רוצו לחבק את הילדים שלכם. כן. רוצו לחבק את ההורים שלהם, רוצו לחבק את ההורים שלכם, שפתאום כשאת כל כך רוצה להיות אימא, וזה קורה לך, את פתאום מעריכה כל כך גם את אבא ואימא, וגם את כל הדורות עברו שהביאו אותנו להיות אלה של הדור הזה. תודה, תודה שרה, תודה על הסיפור. תודה על כל מה שאת עושה לבנות יהודיות כדי לעזור להם, שיהיה להם בית יהודי, מלא צחוקים של ילדים. תודה עדי. תודה. תמסרי דש לדוקטור גולד, ועל כל המאור פנים שבהם אתם מקבלים את הנשים בתהליכים הכי לא פשוטים שיש.
תודה שהייתם איתנו. רוצו לחבק. בשנים שנשים מבקשות ילדים, אי אפשר להסביר את הרצון הזה. זה רצון הרצונות, זה הדבר שכל היום מעסיק את המוח ואת המחשבות. אלה הם תפילת התפילות. תפילה היא דבר רוחני. רצון הוא דבר רוחני. לכו עם עצמכם למקום של שקט וירוק, ותראו מאיפה מתחיל רצון, ותראו גם איך הוא נגמר, במוצר, בתינוק, בנשמה יהודית, עם עיניים, עם חיוך, עם חיבוק ענק של מציאות